אני כאן בביקור בתעשייה האווירית, מתרשם מאוד מכלי ההגנה וכלי ההתקפה שאנחנו מפתחים כאן. אנחנו נחושים למנוע מאיראן ולפתח נשק גרעיני. אנחנו גם בהתנגדות שלנו, התקיפה, לחזור להסכם הגרעין המקורי. אני חושב שהדבר הזה תורם להחלטה האמריקנית לא לעשות זאת. אנחנו גם העברנו לידידינו האמריקנים שהסכמות מוגבלות יותר, גם הן אינן מקובלות עלינו. בכל מקרה, כפי שאני מבהיר להם, מבהיר לעולם וגם מבהיר שוב, אנחנו נעשה כל מה שאנחנו צריכים כדי להגן על עצמנו וכוחות עצמנו מול כל איום שהוא.